נחל מלחה, איפה שהגדוד ה-38 חנה. ואנחנו ממשיכים לאום שורט. גאון הירדן. מה זה גאון הירדן? זה איפה שהירדן היה עולה על גדותיו, הוא היה שוטף את החלק הזה. ואז מגיע כאילו לא מעבר לקטרות, והקטרות מפרידים בין הגאון לכיכר הירדן, שזה אזור יריחו, איפה שאנחנו נעלה. וקודם כל מדהים, כי עכשיו אנחנו מרגישים את העוצמה ואת הגובה של הקטרות. תחשבו שזה הרמה של חומר כזה, שבכל רעידת אדמה, הנוף פה קורס ומשתנה. זה משהו מדהים, זה לא סלע שיהיה לו איזה סדק או משהו, פשוט בן רגע יכול לקרוס. ורואים פה גם את הגובה. טוב, איפה היינו? בסיפור הזבובים חיים פה בשמחה ובנחת. אנחנו מפריעים להם. הם באמת חיים פה טוב. טוב להם, יש להם לחות, חם ונעים. אבל איכשהו צריך להסתדר איתם. מה קורה לנו פה? איפה שהעצים זה כבר איפה ששפת הנחל? אנחנו, כן, כאילו יש לנו פה גאון ירדן של נגיד 50 מטר, 100 מטר. איפה שורים את העצים זה כבר? זה כבר, כן, עוד רגע זה הגבול. אני לא הייתי מאמרת על הלכת משתי סיבות. אחד, שמבחינת מיקוש וזה... באזור הזה מיקוש. לא, זה בדיוק מה שמדהים. דיברתי על זה בדרך. בדיוק, השטח פה עושה הנסחף. הסיכוי שמכל המוקשים ששמו שם, יש שם, אני חושבת שיהיה יותר פה מאשר שם. סחף, סחף. אני יודע מה זה סחף. רגע, תאמרי לי, אין פה גדר בינינו לבינם? בתוך הירדן קשה מאוד לשים גדר. אוקיי, אז אין פה גדר מפרידה. עיקרון? מה שמפריד זה בעצם... זה הגדר שם והשטח. והשטח הזה. השטח הזה. תחנת רואה שטח שלי הסתיימת מירדן כל הזמן. אנחנו ממש כאילו מגביל עכשיו לירדן. אפשר לקפוץ לקפה, את אומרת. כן, ממש ככה. כן. עכשיו, הבעיה שבעבר, גם אנחנו נדבר על זה בנון דלת, עשו את זה הפוך. קפצו כאילו לבני דודים בשכם על קפה, ובמעלה היו קופצים על קפה, זה היה רק זה, ועוד שרים שם, זה היה סבבה. כן. הם פשוט המשיכו הלאה עם בניות פחות טוב. היה גם הפוך. היה הפוך גם, לא, זה נכון. לכיוון פטרה. נכון. זוהר. ארגון פטרה? לכיוון פטרה. לכיוון האדום. כן. הסלע האדום. איפה הסלע האדום? איפה? איפה? בירדן. בדרום. בדרום.
ערבה, ערבה יותר. בערך מול... לא. ערבה או יותר בכיוון של מול ים המלח, באותו קו... לא, זה דרומית לים המלח. זה ערבה, בחלק הדרומית לים המלח, אבל איפשהו באמצע הערבה בערך. צופר ככה באזור הזה. טוב, אנחנו... אני קוראת איזה הפסוק שעל פניו אני תולשת אותו קצת מההקשר שלו, אני לא אוהבת לעשות את זה, אבל... ספר מלכים? אין לי... לא, אין לי מספיק זמן להתחיל את כל הסיפורים האלה. אני קוראת משופטים ג' ואני קוראת על אהוד בן גרה, שופט משבט בנימין, הוא היה דיפלומט, אפשר להגיד. הבעיה שלנו, כל בספר שופטים, כל פעם יש בעיה עם עם אחר. ובעיה, אלילות, לקחנו את האלילים שלהם, אז בסוף הם גם אלה שכובשים אותנו, וגונבים לנו, ומציגים לנו, ומולם צריך להילחם. עכשיו יש לנו איש אימון, אפשר להגיד, אצל המלך, מואב, מלך מואב, שוכרים לו אהוד, הוא דיפלומט, שהוא רגיל להיכנס אליו הביתה לארמון. לקפוץ לקפה, כמו שאומרים, מבנימין, שזה באמת טיפה דרומית לנו, אנחנו כבר מגיעים לגבול בנימין שגובל על הירדן גם כן. והוא חוצה את הירדן, קופץ אליו לקפה, חוזר, עושים, מנסים קצת כזה לעדן את המצב. ובסוף של דבר הוא סומך עליו מספיק, הוא מזמין אותו, הוא אומר, אני רוצה איתך פגישה ארבע עיניים. אומרים שהאנשי בנימין היו סמלים. עכשיו, כשאני ימיני, אז אני רוצה את החרב בצד שמאל, כדי שקל לשלוף אותו, כי מפה זה לא נוח. אבל בגלל שהוא השמאלי, הוא הכין לו איזה יום כזה, קטן יחסית, והכפיא אותו פה. עכשיו, כשהוא נכנס לארמון, עושים לו בידוק, עושים לו בצד ימין, אין כלום, יאללה, תמשיך. והוא ידע לשלוף מפה, הוא בא אליו, מחבק אותו, חבר טוב, שולף, דוקר, ועוזב. אהוד בן גרה. אהוד בן גרה. בעצם, זהו, הוא יקה את המלך, ייקח, זה סיפור מזעזע מבחינת התיאור שלו, ייקח זמן עד שבאמת מגלים, הוא מנצל את הזמן הזה, חוצה את הירדן, עובר לבנימין, תוקע בשופר, קורא ללוחמים, גם מאפריים, כי גם הם יושבים בעצם מול הרי מואב, יחסית קרובים, ערבות מואב. ואז מה שקורה, הוא אומר, הוא אומר אליהם, רדפו אחריי, כי נתן אדוני אויביכם, את מואב בידכם, וירדו אחריו וילכדו את מעברות הירדן למואב, ולא נתנו לאיש לעבור. מה שקרה, המואבים היו עושים פשיטות, עוברים את הירדן, והם בעצם באים באיגוף, תופסים את המעברות, לכם תחפשו את החברים שלכם. כי יש 24 מעברות בירדן. עכשיו, כשאנחנו באותה מעברות, אפשר לעבור. אולי בחורף באמת יהיה קשה, אבל ברוב השנה אפשר לעבור. אנחנו אולי על מותניים במים, אבל אפשר בהליכה לעבור. עכשיו, החומר הזה של הקטרו, שהוא לתוך המים, הופך להיות בוץ שוקעני נוראי. שקעת בו, זהו, לך תוציא את עצמך. מה הקטע של המעברות? המעברות הוא איפה שהנחלים שהופכים את חלוקי הנחל שלהם יחד עם השיטפונות בחורף, וזה נערם. אז גם הגובה קובע, אבל גם בסוף של הדבר יש משהו שאפשר לדרוך עליו, שלא שוקעים בו. וזה מאוד מדויק. אם אני לא עוברת בדיוק על הקו הזה, הלך, אני שוקעת, זה לא, גם אם אני יודעת לשחות, זה לא... אז בעצם הטקטיקה של מעברות הירדן, לטוב ולרע, אנחנו רואים אותו חוזר על עצמו. עכשיו תגידו, סבבה, זה היה לפני 3,000 שנה. מה הקשר עכשיו לגדוד 38 וז'בוטינסקי? עכשיו, אמרנו כבר שז'בוטינסקי היה איש ספר.
בין אם הוא אולי לא היה כזה דתי, אבל הוא ידע תנך. הוא הבין את, את המשמעות של מעברות הירדן. ובעצם לפני כן הבריטים מסתערים פה על האזור, על מוצב טורקי, ונכשלים. למה נכשלים? הם לא דייקו. הם לא דייקו במעברות הירדן, וזה הופך את הלחימה לממש קשה, כשנשוקעת פה תרתי משמע בבוץ. ואז בא ז'בוטינסקי, הוא מספר את זה ככה. הוא קלט כבר שהטורקים אין להם כבר כוח. אין, די, הם רוצים להגיע הביתה, חם פה, נורא. גם ז'בוטינסקי אמר, חם לי, קדחת, זה, מה אני תוקוע פה? והוא אומנם לא היה אמור להילחם, אבל בסוף הוא מקבל את ההזדמנות החוזרת אחרי הכישלון. שהיה ב-16 לספטמבר, הוא ב-22, בקלי קלות. הוא יורד מהקטרות פה, מסתכל על האזור, רואה שהם ממש טורקים, אומר לאחד החבר'ה שיש לו תותח, תתמקם שם, תן איזה כזה כמה פגזים, ככה ל... להראות שקורה פה משהו במרחב, והוא בדיעבד אומר, גם זה היה כנראה מיותר. זאת אומרת, הוא ידע שהאזור פה די פנוי, והוא מדייק, הוא חוצה בול על מעבורת, חוצה לצד השני. איך הם ידעו איפה יש מעבורת? הסימן היה משהו? קודם כל, הסבך פה נוראי, כן? בעבר זה היה עוד יותר. אז מה שהוא עשה, רואים, את מסתכלת על השטח עכשיו, נכון? את רואה שיש נחלים שחוצים את הקטר. עכשיו אני הולכת עם הנחל ואני מדייקת. לא הולכת לא מטר הצידי ולא מטר לא לשמאל ולא לימין. אני בדיוק עובר עם התוואי של הנחל ואני יודע שאני אגיע כנראה לאיפה שהוא שפך את ה... את חלוקי הנחל ואת החומר שלו שהרים לי את השטח. מה קרה ב-16? ב-16 בספטמבר הבריטים מתחילים פה בעצם מתקפה על המוצב הטורקי שנכשל. ממש כאילו, טוב, אני לא יודעת אולי על מטר, אבל יש בגרון שם רידים של מוצב. עברנו בדרך. יש גם בדרך מוצב ישראלי, זה היה מוצב הכוכבן, הישראלי, אבל בדרך כלל היה, כי פה, אמרנו כבר, המים גם היו מציפים וכו', אז היו יושבים גם יותר למעלה. פה, ספציפית למעלה, הטורקים כבר לא היו. זאת אומרת, הם כבר התייאשו, אז כנראה היה להם פה איזה מוצב קטן למטה, שפשוט נטשו אותו אחרי המתקפה האומנם נכשלת, אבל היא בעיקר נכשלה כי הם לא הצליחו לחצות. והצד הזה, הטורקים כבר זהו, חזרו, כאילו, כן ניצלו את האפשרות לחבור לדיוויזיה הרביעית שישבה בצד הזה, ובעצם הם מצליחים פה לתפוס את מעברות הירדן, ועם זה... אפשר להגיד, זה הרגע שהוכרע הקרב מול הטורקים. לא ירושלים ולא זה. ברגע שהוא מצליח לחצוץ פה בין הדיוויזיה השביעית ושמינית שושבים באזור שכם ועבר הירדן, יחד עם העזרה של פייסל ו... הקשר בין הדיוויזיה שושבות בשכם לבין מה שנמצא בעבר הירדן זה מכאן, זה נקודת קשר היחידה? זה היה הנקודה הכי קריטית שלהם. למה? כי מדרום לאוג'ה הבריטים כבר כבשו. עכשיו מה נותר לי? זה גשר דמיה בעצם, באזור הזה. או פה עוד קסר על יהוד. זה פחות או יותר המעבורות הגדולות. ואיך הדרומית לנו, שהיום יש שם גשר אלנבי. עכשיו, אנחנו רואים שבמעברות המוצקות יותר והמוצלחות יותר קמו בדרך כלל גשרים במהלך ההיסטוריה. אבל היו גם בין הגשרים מעברות, ומי שהכיר, הוא ידע לנצל אותם לטוב ולרע. אז באמת
סיפור, סיפור מרתק והצלחה גדולה, ואני חושבת שמשהו מאוד מאפיין פה את הרוח של זאב ז'בוטינסקי, הוא באמת החיבור שלו אל הארץ, שבסוף של דבר על זה הוא רצה ללחוב. כשהבריטים הציעו להם בהתחלה, ז'בוטינסקי אמר לא רוצה, טרופדור אמרנו ניקח מה שיהיה אפשר לקחת, הם רוצים לאמן אותנו צבאית, אז יאללה שלא נלחם בארץ ישראל, נלחם במקום אחר, אבל לפחות נצבור את הילה שצריך. אבל זאב אמר מה פתאום, אני רוצה ללחום בארץ ישראל. בסוף כאילו הוא כן התאמן באנגליה, אבל הוא נשלח לפה, ובעצם זה גם הניצול של הידע שלו, החיבור לתנך בעיניי, זה מדהים. וגם מדהים שמי שבא אחריו, שהיה פיקוד מרכז, שקראו לו זאבי, זאת אומרת רחבעם זאבי, גנדי, הוא בעצם ממשיך את אותו רוח, אפשר להגיד גם של ז'בוטינסקי וגם של התנ"ך. גם הוא היה איש ספר. אנחנו המון פעמים רואים שאלה שהצליחו ובאמת התחברו לשטח, המקור שלהם לא היה בטקטיקה צבאית ולא בניסיון כזו או אחר. המקור שלהם היה להבין את הפשט של המקרא, להתחבר אליו, ובעצם אנחנו פה מקבלים ספר הדרכת טיולים מדהים. וואו. אם אנחנו לוקחים אותו ולומדים את הפשט, ולומדים את הדברים האלה, לזהות אותם בשטח, זה דבר מדהים. והם פשוט, הגדולה שלהם שהיה להם ראייה אסטרטגית, אבל ידעו גם באמת להתחבר למשפט הזה של עם שאינו מכיר את עברו, עתידו לא בערפל. ממש ככה, אומרים בוא נלמד מי שכבר עשה את זה לפנינו ונצלח. אז באמת גנדי היה מאוד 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 מחובר לבקעה, ובסוף של דבר זה הכי טוב, ככה לומדים גם לבנות גשר, ככה לאט לאט משפרים את המעברות. עם שלא מכיר את עברו, עם שלא מכיר את עברו מגרש אנשים מכיכר דיזנגוף. זה בוא נגיד שאני לא נכנסת למה שקורה היום, אבל ללא ספק שבסוף הדבר אנחנו יכולים ללמוד מהעבר ומהדברים הטובים של אלה שידעו להתחבר.